איך נולד חוזה המדינה? מה מאפשר לו לפעול למען משהו לא מובטח? האם דוקטור הרצל החליט סתם ככה, ביום בהיר אחד, לפעול למען הציונות? אירופה בזמנו לא הייתה ידידותית כל כך ליהודים. האנטישמיות לבשה צורות שונות והייתה בכל מקום בעולם. מהצקות בבית הספר ועד חברים של הרצל מאגודת הסטודנטים באוניברסיטה שהריצו את המלחין ריכרד וגנר אנטישמי מוצהר. בווינה, עיר מגוריו, בוחרים התושבים לראש העיר את בעל הקמפיין שונא היהודים קארל לוגן. בצרפת צועקים מוות ליהודים, ובעיתון שהרצל עובד בו מבקשים ממנו לשנות את שמו למשהו פחות יהודי. ובתוך היבשת הזאת שרצתה יותר תיאודור ובנימין זאב, להרצל נמאס. הרצל בוחר בפתרון אחר לגמרי מפתרון ההתבוללות הנפוץ, פתרון שיחזיר את הכבוד היהודי וייתן לדורות הבאים עתיד מוצלח יותר. ועדיין, מאיפה היה לו את הכוח לשנות עולם? פשוט מאוד, כי הוא האמין. אני יודע מתי ימות, אך הציונות לא תמות. מימי באזל שוב יש לעם היהודי מי שיפעל בשמו. המדינה היהודית תקום על אדמת ארצו. גם לאחר מותו של הרצל, ציונים רבים ממשיכים לפעול, להאמין, לקוות לימים טובים יותר. יום הרצל שמח.